אחים ואחיות יקרים, ערב שבת שלום, שבת קודש, פרשת צו. צו את אהרון את בניו לאמור, זו תורת העולה, היא העולה על מוקדה על המזבח כל הלילה עד הבוקר, ושמזבח תוקד בו. רש"י במקום צו, אין צו אלא לשון זירוז. זירוז, אומר רש"י, במקום שיש חסרון כיס, צריך זירוז. צריך זירוז. ומהו הזירוז, רבותיי, שאנחנו צריכים גם כן, שיש חסרון כיס. אנחנו נמצאים עכשיו בין פורים לפסח, בין גאולה לגאולה. מביא גואל לבני בנינו למען שמו באהבה. איך יהיה גואל לבני בנינו למען שמו על ידי האהבה שתהיה בינינו גם כן? רבותיי, אני יודע שכל אחד מאיתנו ודאי, כולכם, כולם, כולם צדיקים, כולכם צדיקים ואהובים. וכולם נתנו זכר מעשה שקל ומתנות לאביונים ומשלוחי מנות וסעודה וזה כסף. זה הוצאות, זה חסרון כיס. והנה פסח לפנינו, ועכשיו צריך לזה דמעות קמחא דפסחא, לעזור לעניים גם כן. איך יעשו את החג? אנשים לא גומרים את החודש, מסכנים לא מתחילים את החודש הזה. חודש רגיל הם לא גומרים, מה הם יעשו בחגים? כל כך הוצאות יש. זה צריך מעליים, זה צריך בגד, זה צריך אוכל, זה צריך מצות, זה צריך זה. כל אחד צריך להיות עם לב פתוח, לדעת צריך זירוז בדבר הזה. צריך להזדרז בדבר הזה ולא להתמהמה, ואפילו שיש הוצאות של החג והוצאות של המצות, כל הדברים מסביב, עדיין, רבותיי, להיות חזקים בדבר הזה ולעזור לאותם אנשים שצריכים גם כן לשמוח. הקדוש ברוך הוא אמר והבטיח, אם אתה משמח את שלי, אני משמח את שלך. כל אחד יעשה מאמץ. ידע לעצמו שברגע שהוא משמח את האחרים, שמשמח אותו וימנע אותו מכל צער ועצב. איפה אפשר לקנות כזה דבר? באף מקום בעולם. לכן כולנו נהיה חזקים. יש לנו גם כתרגות שלנו קרבנו, אפשר לעזור, לשלוח את העזרה שלכם אלינו. כשאנחנו נעזור למשפחות, אנחנו נותנים כסף חי למשפחות, זה דבר גדול ועצום. כן? וככה רבותיי ודאי, כשאנחנו רואים האחד את השני, זה הגאולה האמיתית. לדעת לראות גם את האחר ולעזור ולסייע. הקדוש ברוך הוא יהיה בעזרנו. צריכים חסרון כיס, נכון, יש צריך זירוז. למה צריך זירוז? כי אנחנו לא רואים מה זה עושה בעולם הבא. איזה שכר, איזה שכר של צדקה, כמה הוא גדול. אם היינו רואים, לא היינו צריכים זירוז, אבל אנחנו לא רואים, לצערנו. ואז אנחנו קצת מתמהמים, לכן צריכים זירוז. אין מזרזים, אין להם זורזים. לכן השם יברך אתכם בכל מכל כל, נזכה תמיד להיות מהנותנים, נזכה לגאולה שלמה וקרוב, אמן ואמן.